שלום, קוראים לי אבשלום זרסל, אני בן 25, מקיבוץ עין שמר וחבר תנועת השומר הצעיר. הייתי ב-R to Art ב-2012, לפני עשור. בעשור האחרון אני סיימתי תיכון, הלכתי לשנת שירות, התגייסתי לצבא והתחלתי לעסוק בפעילות פוליטית, בפעילות נגד גזענות, נגד הכיבוש, השתתפתי בהפגנות בלפור נגד השחיתות, ואני פעיל גם במחאות חברתיות למען מדינת רווחה. לפני עשור היה לי את ההזדמנות להיות במחנה בקם שומריה. באותו זמן השקפת העולם שלי הייתה מאוד, איך נגיד, לא כל כך מבוססת. ובארט טו ארט זה היה הפעם הראשונה בעצם שהיה לי באמת את המפגש עם השכנים שלי, שהם כמה קילומטרים ממני. בגלל שהמציאות הישראלית, כמו היום בעצם, אין באמת את ההזדמנות למפגש הזה. במחנה היה מאוד כיף, באותו זמן היה את הרמדאן. זה יצר גם מתחים, אבל גם דברים טובים, ואני תמיד אזכור את זה שלת הרמדאן. זה היום שישי, והיה ארוחת ערב, ואכלו מוקדם, ואנחנו חיכינו עם החברים לקבוצה הערבים, וחיכינו, ואז הגענו לארוחה באיחור, והחברים שצמו אכלו 3 שניצלים, ואנחנו אכלנו 2 שניצלים, ואני זוכר שנורא כעסתי על זה, שזה לא שוויוני. וזה היה צר מלא בלגן וזה, ואחר כך עם הבלגן נמצא דברים טובים. ואני תמיד זוכר כל פעם שיש רמדאן, זוכר איך זה מגיע אליי, כי רמדאן אצלנו ואצל היהודים זה משהו מאוד רחוק. הפרויקט Art to Art נתן לי במשך 10 שנים האחרונות הרבה חשיבה ביומיום שלי, והדברים שעשיתי, אז Art to Art הייתה חלק מזה, וגם אני מניח שגם בעתיד. וארט טו ארט נתן לי את הבסיס להיות במפגש עם אנשים, ונתן לי באמת ערכים אוניברסליים, שזה מלחמה על השלום, סולידריות, זכויות אדם, ועוד הרבה מאוד דברים. שהגיע תורי ללכת לצבא, כמו כל יהודי ישראלי, גבר יהודי ישראלי, אני פגשתי את האוכלוסייה הפלסטינאית מעבר לקו הירוק. אני לא אכנס לכל הפרטים, אבל פעם אחת הייתי באזור ברטה, שזה באמת האזור שגם משם הגיעו החברים של Art to Art. ופעם אחת עצרתי מישהו עם שם משפחה כמו של בחור מהקבוצה. וזה גורם לי לחשוב איזה עולם על הפנים אנחנו חיים בו, ש... פעם אחת אתה משחק עם מישהו בקם שומריה והולך איתו לאגם וישן איתו בבקתה, ואז כמה שנים אחרי זה, בן אדם שאולי קשור או לא קשור, זה לא משנה, אני צריך כאילו לעמוד מולו עם מדים ועם נשק ולייצג את הביטחון הישראלי. זה לגמרי לא סיטואציה קלה, אבל המפגש האנושי ב-Art to Art נתן לי להסתכל על בן אדם באשר הוא בן אדם, לא משנה איזה בן אדם, אפילו בסיטואציות מסובכות. מרטין בובר אמר שהנוער הוא הסיכוי הנצחי לאנושות. אני קופץ 9 שנים קדימה, מהזמן שאני הייתי במחנה. התחלתי לעבוד עם חברת הכנסת גבי לסקי, ובקיץ האחרון הלכנו, אני ואי, לארט טו ארט שהיה בגבעת חביבה, זכריה הזמין אותנו. אני גם דיברתי שם, ואני ראיתי ילדים ונערים שלפני 9 שנים אני הייתי במצב שלהם, ואני הסתכלתי על העיניים שלהם, והבנתי שבאמת שאני מדבר, הם באמת מסתכלים עליי כמו משהו שקשור אליהם, כי חווינו אותו דבר, וזה היה מאוד מיוחד. אני ראיתי את ההבנה שלהם ש,
שלקחת אחריות על החברה הישראלית דרך חינוך, פוליטיקה, אקדמיה, הנהגה, זה לא רחוק מהם. והם באמת יכולים לשנות את החברה שהם בהם חיים. אני חושב שגם שיהיה הסכם שלום יום אחד, אנחנו לא נתעורר ונחשוב שהכל טוב, אם לא נעבוד על זה. האנשים עצמם חוו כל כך הרבה פחד ושנאה בתוכם, אחרי כל כך הרבה שנים של אלימות וכיבוש ושפיכת דמים, אנחנו צריכים בתוכנו ליצור צדק מאחה. אנחנו צריכים ביחד לרצות, לקוות ולפעול מלמעלה למטה ומלמטה למעלה. מה שאנחנו צריכים זה הרבה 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 שנים של בעיניי של חינוך והזדמנות ליצור מפגש בין אנשים. אני חושב שהשינוי יבוא אחרי הרבה הרבה שנים. ארט-טו-ארט לוקחת נערים ונערות ונותנת להם מגיל צעיר נקודת מבט וערכים של חוויה ליצור מציאות אחרת וליצור בעצם בעצמם את הדבר הזה שנקרא צדק מאחה. אני מוכיר כל כך הרבה לארט-טו-ארט ולכל מי שעוסק במהלכה, ואני שמח לראות את זה גדל וממשיך עוד ועוד ומגדל את הבוגרים של התוכנית, ואני מתרגש, באמת, באמת מתרגש להיות חלק מזה. אני מקווה שאתם תצטרפו אלינו ותגדילו את הדבר הזה, כדי שארט-טו-ארט תהיה הרבה יותר חזקה והרבה יותר גדולה. תודה רבה.